אז מה קורה חברים, כאן אמיתי בעוד סרטון חדש, והיום אני רוצה להראות לכם באג XP מטורף. כמו שאתם רואים, קניתי את הסקין החדש שיצא של ניקה 30 ואת הריקוד. ועכשיו תכתבו את הקוד הזה, תשימו אותו ותבדקו שזה אצלכם על פרייבייט. ולפני שאני אכנס למוד, בבקשה, זה מאוד יעזור לי, שימו סאב, לייק ופעמון. זה ממש יעזור לי בכל מה שצריך בתוכן היוטיוב שלי. אז אני מקווה שאתם עושים את זה עכשיו. וכולם גם לעקוב אחרי ניקה 30. טוב, אז מה שנתחיל לעשות זה לבוא לפה, לרקוד, ללכת אחורה ונגיע למקום הזה. אמורים לחכות 900 שניות, אז אני אעשה את זה מתי שיגמר, אז יאללה ביי. טוב, חזרתי, אז נגמר הטיימר, ומספרים שצריך לעשות זה 3 ו7. לוחצים פה confirm, start FK, ומה שצריך לקחת זה את הג'טפק ואת הסנייפר, וחייב לעמוד פה ולרקוד. ועכשיו מגיעים לפה ורואים את הריבוע או את לא יודע מה שיש לכם, ומגיעים לפה. עכשיו חייב לפגוע הבן אדם, שתי אנשים, ואז חייבים ללכת לפה. איפה שהבן אדם שהיה פה חייב ללכת לפה, לקחת. יש פה עוד אחד, חייב לעלות מעל ההר, לקחת גם את זה, לעלות על ההר, זה לעלות על ההר ולקפוץ פה ולעשות את הג'טפק. והנה יש לכם עוד אחד, הנה זה כבר העלה אותי לבל, ונלך פה מהצד ונראה את זה. קח את זה, וריפט XP, וככה מסיימים את המפה. ותודה רבה שצפיתם, ותצפו לעוד סרטונים, ויאללה ביי.